לא טוב, לא טוב שמש. למה לא טוב? זה פסיקי, קצת שמש, זה לא נורא, יש רוח מטרידה. אוי, תראי, זה לא יכול להתאפר. מה זה? אין כל כך. כבר בגיל הזה. טוב, זה שאלת תפוחי אדמה, ביצים ובצל מסוגן, מאוד טעים. ירון, ירון, שים אותה על הבטן. נשמע מעולה. למה? אני נהנה לראות אותה על הבטן. אה, אתה רואה אותה גרה? כן, כן. לא, היא כמעט מנסה להתאפר. אבל הירון, השמש היא מכיוון הזה, אז עדיף לשים אותה הפוך. הנה. הנה, זה בשבילך. אני מסתדרת. נכון? ירון, נשים לך? רגע, לא קיבלתי. חכה, בוא נשים.